es la misma. Chicas, otra vez, más supe que se ni me están en Guinea. Me vi que le toca a mi mamá. Me agujas de mi caja de Venezuela, es la gente. Yo soy un teléfono show, me llevo más que. Ya que te explico, estás. Me coche a Hatsala. טוב לא, אבל כל שעה, והתופים לא, אבל גיטרות, ברגע, זה קרה לי בשיעור שלי. הלכנו מזגן, הוא היה על הגיטרה, כל חמש דקות יצא לכיוון. מאיזה גביר. לא, אבל המזגן שם לא דולק. דולק. שתוק. היי חמוד. שתוק. אני ארביץ לך. אה, זה חד קרן. לא, דווקא תקע זה מוגן.